הצלחתי להשיג 1,250 נקודות, ואנחנו הולכים להיכנס עכשיו לפלייאוף. לא יודע אם אני אצליח שם. בתכלס הרמה בפלייאוף אמורה להיות קלה יותר מדיב 5. ובואו, אני גם לא שחקן של דיב 5, כן, אבל אני חושב שיש לי מספיק כסף לאובמה יאנג, אז אנחנו נחתים עכשיו את אובמה יאנג, במקום אדמה, ניכנס לפלייאוף, ננסה להשיג מספר הנקודות, ואולי פוטש השבוע. וואו, זה מטורף. בואו נראה אם אני יכול לעשות את זה. טוב, ניצחתי פה 9-5, ועכשיו אנחנו מגיעים למשחק האחרון בוויקנד, שזה בפלייאוף, שזה להיות או לחדול. אז אנחנו נשחק עם קרויף, ובואו נראה אם אני חודל או שנהיה בוויקנד. ביובה. יאללה. טוב. הגנה בעייתית. התקפה תעשה להגנה שלי בעיה. בואו נראה. חבר'ה, שימו לי את הסאב. טוב, בוא נראה, צ'אט, אני חודל או שאני אהיה? מה אתם אומרים? אני אהיה בוויקנד? צריך לשחק חכם, צריך לשחק סבלני. צריך לא להתפרץ ככה למעלה, אבל לא משנה, פעתי כבר עם הכדור. חותך לאמצע. פוטי! וואו! שמו, לחצתי פה את ה... ראיתי שהוא רץ אליי, זה מפה רץ אליי, הנה זה. לחצתי על ה-L2 כל כך חזק שפאטי לא... שהוא לא ימחץ לי אותו. וואלה, זה עבד לי. וואו, איזה יופי. גבי. אוסמן. פדרי פורץ. קרויף! כן! קרויף מרגיע את המשחק. יש! יופי אוסמן, יופי קרויף. אין נבדל! יש גול! יאללה! וואו, גבי, שתהיה בריא. קרויף! יו! חזרתי להוביל. שמו, אם זה היה פדרי פיוטשר, הוא מגיע לזה. אבל פדרי הזה עושה דברים כאלה. אוי, שמו, אני שחקן! אתם רואים איזה קבוצות? אני שם תשיעיות. אתם רואים איזה קבוצה, לאיזה קבוצות אני דופק תשיעיות. שחקן. החבר'ה, יש וויקנד. הצלחתי להפיל לפוטש עם הקבוצה של ברצלונה, עם הברסה טוגלורי, בפעם הראשונה יש פוטש. זה היה קשה מאוד, ממש. הייתי צריך לשחק את כל 10 משחקים בשביל זה, אבל אנחנו... נרשמים לוויקנד הזה, ואנחנו, זה יהיה לא קל, אבל המטרה תהיה להשיג את נימר באדומים, שהוא מתאים לברצלונה הזאת, שאולי יצא פה איזה משהו שיכול לעזור לי לעשות הפוטש בצורה טובה יותר, חבילה אחרונה, אנטרייד. יו! תכתבו לי בתגובות, אם אני יכול להכניס חילופים של שחקנים לא מברצלונה. יו, איזה בסה שהוא אנטרייד. זה לא עוזר לי בכלום. נראה לי שאני יכול לעשות חוק שאפשר להכניס חילופים מחצית שנייה כזה עם שחקנים לא ברצלונה. נראה לי שכן. נראה לי שאני מוסיף את החוק הזה. מגה פק לראשונה בערוץ. פתח את המגה פק, רואה, אני נותן לך. 82 פלוס, אוברול רייטד, פלייר רר. ווקאוט. איטליה. 87 עם מובילה, ומתחת, אינפורם. בסדר? רייר פלייר ספק. בואו נקדיש את זה לאידו גבאי, ולטל, ולבועדנה, ולאמיר, ולרותם, ולאלון, ולנתנאל, ולרוי לוי, ולאידו. רוי פתח את החבילה, אני מת. ווקאוט. עם מובילה. וואו, זה סטלבט של EA. זה סטלבט ענק של EA. מי מתחת? על אבא, ארתור ופאטי פרסטון. טוב, בסדר, אבל סבבה, כאילו, עם מוביל איזה כסף. וואלה, מגניב. מגה פק 82 פלוס. בוא נפגע. ווקאוט, עם מובילה. יואו, דימריה.
למה הווקאוט לא עוברים את ה-87? אנחנו צריכים לקבל פה את לנו, את שולה ואסנסיו. ופלא גם יכול... מי זה? מי זה? לא, הוא לא שווה כלום בטח. בטח הוא גם... תראו מה זה, שלושה ווקאוטים, שלושתם 87, ובטח הוא גם לא שווה יותר מ-20. אני לא מאמין. אני לא מאמין, אני לא מאמין. כבר ראיתי איזה ווין מטורף. יאללה. גם כל האש עלתה, למה יש את השטויות האלה? וואו, אוקיי. מתאוס, כן, אבל וואו. אוקיי, צ'אט, יש פה שתי חבילות. יש לי פה תחושה טובה מהחבילות האלה. בואו נתחיל עם הפריים גולד פליירס פאק. אתם מבינים שצריך תמיד לבוא עם תחושה טובה? נו. אובלק. וואו. וואו. אני חושב ש... בוא, הנה, בוא נראה אם מישהו שאל אותי מקודם, זו תקופה טובה למכור פודרים. בוא נראה אם זו תקופה טובה למכור פודרים. כמה עולה לנו 91 רייטינג היום? 65,000 קוינס. 65,000 קוינס, אובלק. איזה יופי. כלום ושום דבר מתחת, אבל וואו, איזה יופי. איזה יופי, צ'אט. 65K, וואו. יש לי כרגע את אקטור ואובלק. שעוד מעט ימחרו לי אקטור ואובלק, ואז יהיה פה עוד 80K נגיד. אז אני יכול לבנות את הקבוצה שלי. אתה יכול להביא מסי, נימר וסוארס ביחד? עוד לא, עוד לא. אני אגיד לכם מה רציתי לעשות. אנחנו נחכה עם מסי, נימר וסוארס, כי אנחנו נקבל את נימר אדום. ועכשיו אני מוסיף לפה כבר שלושה שחקנים ברמה אחרת לגמרי. יש לי כסף לשלושתם. ואחרי הוויקנד נוכל להביא את... נקבל נגמר אדום, ואז נראה כבר מה נעשה. נביא אותו, יאללה. פדרו זה טירוף. לא, למה CIM? זה באמת לקחת את הקבוצה שלי ל-10 דרגות קדימה. עכשיו זהו, עכשיו יש לי כבר קבוצה אמיתית. לא! למה סיים? ברטרה ונשפר את פדרי, אמור להיות לי כסף לזה בדיוק. לא, למה? למה אתה יקר? צ'אט, מה? טוב, יאללה, נו, אני ממש אוהב את ברטרה, זה לא מפריע לי. מה קורה, אומר? מאיפה הכסף? עשינו עכשיו את האדוונס. קיצור, וואו, יש לי כסף גם לפדרי. וואו, צ'אט, איזו קבוצה! איזו קבוצה, אימאלה. מה זה, מאיפה באה הקבוצה הזאת פתאום? וואו, צ'אט. על הקבוצה הזאת, אימאלה. וולקאם פדרי. יאללה חבר'ה, יש קבוצה, ווואו, איזה כיף הולך להיות. תודה לרוי שעזר לי עם ה-SBC. אני מנצח אותו. יו, איזה אנשים מעצבנים יש, אני בעדם. אין לי מושג מה קרה פה. תן לי פורפט. תודה רבה, ניצחון ראשון. אבל, לא יודע מה קרה פה, אבל איזה פיניש של, של פדרו. איזה חדות, לא יודע מה קרה פה. One eternity later. טוב, יש פה משחק... על הכל או כלום, וואה, אני באמת סובל בקטע מטורף, אני בכלל לא סבלתי ככה משחק פיפה. עשיתי את הקבוצה, את הסדרה הזאת לכיף, ושאני אהנה, ושיהיה לי כיף שחק פיפה, וזה, אבל זה ממש, סבל פה בוויקנד. וואה, אני ממש סובל בוויקנד בצורה קיצונית, 20 משחקים של סבל היו פה. נפלתי על השחקנים הכי חונקים שיש, הכי מגעילים שיש. וואו, וואו, איזה סיוט. אם לא יוצא לי פה נעימה רינפורם ולפחות 200,000 קוינס מהפרסים,
אוקיי, הוא עושה פאוז. למה הוא עושה פאוז? הוא עושה פאוז, אבל הוא ממשיך שחק. שזה, כאילו, זה מסוג הפאוזים שאני לא מבין. ועכשיו הוא יעשה פורפט. הולך, מנשה. אני רק מדבר על איזה אנשים מגילים ואיזה אנשים רעים. אני משחק נגדם, והבן אדם עושה פורפט בדקה שתיים! מכל התתי לשים גול! פורפ! די! מה, אחי? כולה רציתי לעשות סדרה לכיף עם ברצלונה. מה? אחי, מה זה? אני מתערב איתכם שלזה שנגדי עלתה הודעה בתחילת המשחק, מי אמרו לו, תקשיב, תעשה עכשיו פורפט למשחק ב-0-0, אנחנו ניתן לך על המשחק הזה ניצחון, הכל טוב. אני מתערב איתכם שזו הודעה שזה שהיה נגדי מקודם קיבל. שהוא יעשה פורפט כדי שאני אשחק נגד R9 עכשיו. אין לי מילים. בדיוק חשבתי על זה ששכחתי להחזיר את דני אלבס להרכב אחרי שהוא קיבל אדום. חשבתי על זה עכשיו. גם בוסקט צריך לצאת. שמעו, זה יכול להיות גול העונות. אימאלה! וואו, איזה גול. איזה קטן עליי. סיוט. תודה רבה. הוויקנד הנוראי ביותר בהיסטוריה נגמר עכשיו. סוף. 19 ביתות היו לי עליו. וואו, איזה סיוט זה היה. אבל כל זה לטובה והכל יהיה בסדר אם עכשיו אנחנו נוציא את נאמר באדומים. שני פיקים, רר פליירס, ג'אמבו רר, פרימיום אוף דה וויק וכמה? 25,000 קוינס. אפשר לעשות פה הרבה כסף ואפשר להוציא פה נאמר אדום. יאללה, בבקשה שהוויקנד הסיוט הזה יהיה שווה את זה. אף אחד מכם לא שיחק בברצלונה. נאמר, בחיים לא נאמר אדום, אבל חבל, לא נורא, יש לנו חבילות, ובחבילות יצא משהו שהעיף אותנו באוויר. בואו נתחיל עם הפרימיום טים אוף דה וויק, פה לא יצא נאמר, אבל לא יצא פה וורקאוט גם. לא צריך להסחף. הכל בסדר, חואנמי, סבבה, זה קוין, זה בסדר, זה טוב ל... אופה, שלושה, אוקיי, אבל מישהו שווה פה משהו? 16,000, בוא נעיף אותך. הנה המכה. יופי. All players, all gold, all rare. Small walkout, friends, common. שונא את common. מי אתה מביא לי מתחת? אין לכם מה, זה כנראה יהיה טעות, אבל גם אם יצא פה שחקן טוב שהוא לא מברצלונה, אני מזכיר לכם את החוק שהחלטנו עליו מקודם, שאפשר ששחקן אחד בחילופים יהיה לא מברצלונה וייכנס מחצית שנייה. יכול לצאת פה המון שחקנים מברצלונה, יכול להיות פה טרשטגן, יכול להיות פה ממפיס, יכול להיות פה פאטי, יכול להיות פה פדרו, אלקסיס, מסי wants to watch. אני בטוח שיצא לי פה שחקן שעבר בברצלונה, יכול לצאת פה פירפו, יכול לצאת פה הקטור ביירין. בוא נראה. אני מקווה שלא טעיתי כשעשיתי את זה, אבל יאללה, בוא נראה. יש לי תחושה טובה. מתחילים פה עם 86 פיזיקל, 84 דיפנדינג, 90 דריבלינג.
הוא שיחק בברצלונה מישהו כזה? 87 פאסינג, וואו, זה קלף. 85 שוטינג. אוקיי, קיבלתי קלף מגניב ממש. טוליסו? אוקיי, טוליסו קלף קטלני, אבל הוא לא שיחק בברצלונה. טוב, 73 פיזיקל זה מסי. 46 דיפנדינג זה מסי. 89 דריבלינג זה לא מסי. הדליינרס. יש הדליינרס שפעם שיחק בברצלונה? אוקיי, זה קרסקו. קרסקו לא שיחק בברצלונה? זה נאברי. נאברי לא שיחק בברצלונה? למה יצאו לי שני שחקנים של ביירן? אתם יודעים למה? כי עשיתי FCB, והוא חשב שכאילו FCB זה FC ביירן מינכן. תשמעו, קיבלתי שני שחקנים טובים. חבר'ה, אין מצב טוליסו גדל בברצלונה או משהו כזה בנוער? טוליסו לא היה בברצלונה?